אהלן, נעים מאוד, אני עידו ברקן, ואני מתרגש לשתף אתכם בפרויקט הכי אישי שלי אי פעם. סרט קצר בשם במחשבה אחרונה, על 3 אחים שלאחר מות אימם מוצאת להם האפשרות לקבל את המחשבה האחרונה שלה. מה עבר לה בראש רגע לפני המוות. זה סרט על אובדן, על צלקות, על הצורך שלנו כבני אדם לדעת אם היינו חשובים בחיים של מישהו אחר. אז אני במאי ותסריטאי, מאז שאני זוכר את עצמי. אבא שלי, זיכרונו לברכה, יהודה ברקן, דאג להדביק אותי בחיידק הקולנוע מגיל 0. לצערי, לפני 5 שנים עוד רגע, יאללה, הוא בעצמו נדבק בקורונה. לא יודע אם אתם זוכרים, אבל לפני 5 שנים הכל היה סגור. כולנו היינו בבית, הייתה היסטריה מוחלטת, היססו בכל מקום. וככה בעצם אני נאלצתי להיפרד מאבא שלי. אני מסכה וחלוק וכיסוי נעליים וחליפות ולהחליף ביציאה בגדים. חוויה סוריאליסטית, שכמובן השפיעה מאוד על התסריט של הסרט, שבעצמו סוריאליסטי. אבל מה שהכי השפיע זה הכאב. בוקר אחד רצו לראיין אותי לתוכנית בוקר, ובמקום זה שלחתי להם וידאו, צילמתי את עצמי עם הילדים, וחייכנו ואיחלנו לסבא שירגיש טוב, בלי מסכות, עם חיוכים, בלי מחסומים, כמו שאנחנו, שיראה אותנו בלי קורונה. ובבוקר שהתוכנית שודרה, הוא הורדם והונשם. והרופא אמר לי שהוא הספיק לראות את התוכנית, הוא ראה אותנו, הוא חשב עלינו. בעצם האירוע הזה, הוא באמת מה שהשפיע עליי על הכתיבה של התסריט, של הסרט הזה במחשבה אחרונה. יחד עם עוד כל מיני זיכרונות ילדות, אבל האירוע הזה... אז תקשיבו, אני מה זה שמח שאתם פה, אני ממש זקוק לעזרה שלכם להפיק את הדבר הזה, איך שאני מדמיין אותו, עם הארט והצילום והעדשות והשחקנים והאולפן והציוד, ההלבשה, האיפור, המון כסף. כמובן עריכה וצביעת התמונה והאפקטים. אני מקווה שהתחברתם לסיפור ובא לכם להיות חלק מהפרויקט הזה, מאוד אישי. כל דבר שתחליטו לתת, מכסף ועד שיתוף, יהיה מדהים עבורי. ורק בזכותכם הסרט הזה יראה אור. רק בזכותכם. תודה מראש, מכל הלב.